עולם אשר מלאך וטרם כל יציר נברא. עוזי מנוסי בא לעשות לי מצוות ביקור חולים. תודה עוזי, שתהיה לך פרנסה בשפע, בריאות, ושהמשפחה שלך תהיה מלוכדת ורחבה ותביא הרבה הרבה לעם ישראל. האור שלך מאיר פה את החדר, שלמרות הפסקת החשמל יש פה אור, אור. השכינה איתנו, כבוד כבוד, משפיל את ראשי בהכנעה. תודה, תודה, תודה על מה שאתה, תודה על מה שאתה עושה, תודה לך. אתה איש משפחה שלי, נכנסת למשפחה. רפואה שלמה. תודה רבה, תודה רבה, תודה נשמה.